אנחנו אוחזים במאמר וידעת היום תשכ"ג, פרק ג' של המאמר. דיברנו בשיעור האחרון על העניין של וידעת היום והשבות הלבביך, שהיום בנוי מערב ובוקר. העבודה של היהודי להכיר שהערב והבוקר זה יום אחד, והסיבה שהערב קודם לבוקר, כי כבריאתו של עולם בריש חשוכה ועד הנאורה, קודם היה צמצום הראשון ואחר כך היה התגלות האור. הסברנו בעריכות שגם בצמצום האור, גם בגילוי האור, האור היה באופן כזה שכוונת הצמצום קדמה, כלומר שהאור היה אור מוגבל ומדוד כדי שנבראים יוכלו לקבל אותו. אז אם כן, הצמצום קדם לגילוי, וכל הכוונה של הצמצום זה גילוי. ואיזה סוג גילוי? זה סוג גילוי שבא בעקבות הצמצום, כלומר מגלים שהווי הוא אלוקים, שהצמצום עניינו גילוי, וכל הגילוי בא לאחר עניין הצמצום. עבודת האדם, מה זה וידעת היום והשבות הלבביך, שכמו שהיום והלילה עניינם אחד, ככה יהודי בנפש הפנימית שלו, בעבודה הפנימית שלו, עליו לגלות שהיצר הטוב והיצר הרע, שניהם כאחד יעבדו את השם. וזה הגילוי שהערב והבוקר נהפכים ליום אחד. ולמרות שזה קווים הפוכים, זה צמצום וזה גילוי, זה יצר טוב וזה יצר הרע, זה גבורה וזה חסד. זה העבודה של היהודי להבין ולחיות באופן כזה שגם הקווים ההפוכים בבריאת העולם בעצם עניינם אחד. זה היה הנקודה שדיברנו בעריכות בשיעור הקודם, לגלות שהצמצום והגילוי עניינם אחד. שהקדוש ברוך הוא בעצם הבעל הבית גם על הגבורה וגם על הצמצום, ובתוך הצמצום יש את כוונת הגילוי, וכל עניין הגילוי הוא גילוי כזה שבא בעקבות הצמצום. ואם כן, היום והלילה יצר טוב ויצר הרע, עבודה של האדם להכיר שעניינם אחד. בסגנון פשוט, הנפש הבאמית הרי לכאורה זה סתירה להתגלות הנפש האלוקית, כי הנפש הבאמית היא מחשיכה לאור של הנפש האלוקית. והעבודה של האדם כל יום מחדש להבין ולהכיר ולפעול שבעצם הנפש הבאמית והיצר הרע יהפכו להיות מסעים לקדושה, כלומר שהיום והלילה יגלו שעניינם אחד, לגלות את הווי האחד. עד כאן בקצרה מה שדיברנו בסעיפים א' ב'. צריכים לחיות עם זה, לגלות את זה, זה העבודה שלך לעשות את זה. אנחנו נגלה בעבודתנו שגם הלילה עניינו, שגם הלילה וגם הרע וגם הצמצום וגם הנפש הבאמית והיצר הרע עניינם להפוך אותם לקדושה, ואדרבה בעקבות ההפיכה שלהם לקדושה יהיה כאן דבר הרבה יותר איכותי וטוב. אז זה העבודה של היהודי, זה שאנחנו יודעים שבעצם הם באים ממקום אחד ועניינם אחד, זה כתוב בתורה. אבל העבודה של היהודי זה לדעת ולהכיר ולחיות ככה את החיים שלו, ולהראות שגם עניינים שהם צמצום בנפש הבאמית בעצם עניינם לגלות את השם אחד. אז הידיעה שבזה והעבודה של האדם זה להוריד את זה מהידיעה ומהאמונה לעשייה בפועל ממש. זה עבודה פנימית כל הזמן, כי בדרך כלל האדם אומר הנפש הבאמית היא צד שמאל, הנפש האלוקית היא צד ימין, הלוואי שעם הנפש האלוקית אני אעבוד את השם. מה, לקחת גם את הנפש הבאמית, לקופף אותה ולשעבד אותה ולהכניע אותה ולשכנע אותה ולהחדיר בה שגם היא תרצה לעבוד את השם, לגלות שגם הלילה נברא כדי שעל ידי הלילה יהיה גילוי של היום? זה עבודה לא פשוטה. בידיעה אתה יכול לומר את זה, שאתה יודע שהלילה עניינו להגיע ליום, אבל איך עושים את זה בפועל? קודם הידיעה בראש, אחר כך ההכרה במוח, הידיעה, ההכרה, הרגשה והעשייה בפועל. וזו שאלה של כל רגע ורגע, כי אנחנו נפגשים רוב הזמן עם הצמצום,
נפגשים רוב הזמן עם הדברים של לילה, של חושך, ולגלות שגם הדברים הללו בעצם עניינם לגלות אחדות השם, זה עבודה לא פשוטה. זה להכיר את זה באמונה מוחלטת, ואחר כך לכוון את זה למקום הזה. אבל להפוך זה לא לגלות. לגלות, לגלות, ועד כזה... לגלות יש אתה עושה מפנים, אז אתה צריך לגלות. אבל להפוך זה אתה הופך. כמה שלבים, כמה שלבים. קודם אתה מגלה, עד שאתה הופך את זה, עד שזה נהפך להיות מסייע לקדושה. הנה, כמו פה, הנפש הבעמית בא לשיעור, כי יש לנו, ברוך השם, כיבוד כזה טוב. אז הנפש הבעמית בא לשיעור בשמחה רבה, הפכנו אותה לכתחילה, שהיא רוצה לבוא בשביל לגלות את השם אחד. הנפש האלוקית בא רק למאמר. הפכת אותה בשעה הזאת. לא גילית. אם זה גילית, זה שהאמת היה זה. הפכת זה לא אמת, אתה הפכת. עכשיו אתה שמת בצד שלך. לא. היא מצד עצמה, מה היא מצד עצמה שואפת לכיוון מטה? היא מצד עצמה, לילה זה סתירה ליום. לילה זה סתירה ליום. אבל כשאתה מתעמק שלילה זה מנוחה, ולילה זה זמן של רוגע ושלווה כדי שתוכל לעבוד ביום, אז אתה מגלה והופך את החשיבה שלך שלילה זה סתירה ליום, עד הרבה. הלילה הוא הכנה ליום. חשבת שאם הגרעין נרכב זה שלילי, וגילית שמה שהגרעין נרכב, עד הרבה, מכאן מתחיל עניין של צמירה. אתה מגלה את המהות האמיתית. כשאתה מגלה את המהות האמיתית, אתה הופך את הדברים. אתה הופך את הדברים איך שהם היו נראים אצלך בהשקפה הראשונה. השקפה הראשונה זה היה נראה שהלילה והחושך עניינם להסתיר. גילית על ידי שגילית את הנקודה הפנימית שלהם, שהמטרה שלהם הפוכה. אז הפכת את מה שראית. מתברר שזה היה הרצון האלוקי לכתחילה. אבל לילה ויום זה דבר והיפוכו. לילה זה לא יום. ולגלות שהלילה עניינו גם יום, הפכת את מה שנראה על פי תורה, שהלילה זה לילה. שעל פי תורה לילה נראה לילה. הנפש הבעמית היא נפש הבעמית. לגלות מה שהיא בעצם, זה להפוך את מה שרואים באופן חיצוני. ומה שרואים באופן חיצוני זה לא דמיון, מה שרואים באופן חיצוני זה אמת. הלילה זה לילה, זה לא יום, לילה זה לילה. מגלים שאתה מגלה, אתה מגלה את הפנימיות של העניין. לגלות את פנימיות העניין זה להפוך את החשיבה החיצונית. במילים זה קל, אבל בפועל להחיות ככה ביום יום זה עבודה לא פשוטה. אבל יש לילה שזה רק לילה. יש, עוד מעט נראה, עוד מעט נראה שיש מושג של לילה ג' ליבות, שם אתה לא צריך להפוך. פה מדברים כרגע על הקו הצמצום. הרב לא דיבר פה כרגע עדיין על קליפות, הוא דיבר על עניין הצמצום. עניין הצמצום. פרק ג' מה יש לקדוש ברוך הוא תענוג לברוא את הלילה ואת הצמצום ולהפוך את זה ליום? למה לכתחילה שהקדוש ברוך הוא לא יעשה שהדברים יהיו מוארים באור של יום? למה צריך לעשות את זה כל כך מורכב? שיהיה לילה ויהיה חשוך? צריך להפוך את זה לעניין של יום. תעשה שהדבר יהיה לכתחילה יותר מואר. מה תמון בעניין זה? בוא נראה, בוא נראה. בעניין, לגלות שגם הדין להפוך אותו לחסד. להמתיק. בעניין בזה, הנה אמרו חז"ל, נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. והיינו שההתחלת הוא מקור ושורש כל עניין ההתאבות בסדר ההשתלשלות החל מעניין הצמצום, ולפי שנתאבה הקדוש ברוך הוא נתאבה דייקה הידוע הפתגם אוי פתאי וזינקן קשה, שזהו קדם לכל עניין של תם. בעצם כל מה שהשם ברא את כל העולמות וכל מה שהיה צמצום שם אלוקים לפני שם הוויה, הסיבה לכל זה זה מכיוון שיש תאווה של דירה בתחתונים. מה הכוונה שאומרים תאווה? כשאדם שומע את המילה תאווה, זה נשמע לו כדבר שלילי. כשאומרים תאווה למעלה, כוונת הדברים, שכמו שאדם יש לו תאווה לדבר, זה קשור עם העצם שלו, הוא מתאווה למשהו, הוא לא יכול להסביר את זה, כי זה מגיע ממקום של למעלה מהסבר. כשאומרים שהקדוש ברוך הוא נתאווה, שיהיה לו דירה בתחתונים, כוונת הדברים, זה שהעולם צריך להיות דירה להשם, זה נוגע בעצם של הקדוש ברוך הוא.
כמו שתאווה מגיעה ממקום עצמי של האדם, אם זה מוסבר על פי שכל, אז זה לא תאווה. אדם אומר, אני צריך ללכת לפרנס את המשפחה. זה לא תאווה, זה דבר הגיוני, רציונלי, זה דבר שהוא מובן. אדם מסביר לך דבר, הוא לא צריך להגיע למילה תאווה. המילה תאווה זה משהו, אני אוהב את הצבע הזה. ולמה אתה אוהב את הצבע הזה? לא יודע, אני אוהב את זה, אני, זה עושה, צבע שעושה לי טוב. יש לי, אתה רוצה לי, זה משהו שקשור עם העצם שלי, הנפש שלי נמשכת לאותו מקום, ואין לי כאן הסבר. אם אתה יכול להסביר, אתה לא משתמש במילה תאווה. כל דבר שיש לו הסבר, לא משתמשים במילה תאווה. דבר שנוגע לעצם אומרים תאווה. אז שאומרים לי תאווה הקדוש ברוך הוא להיות לדירה בתחתונים, מתכוונים לומר שזה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שהעולם הזה התחתון כתחתון, יהפוך להיות דירה לו כתחתון, לא שיהפוך להיות עליון, כתחתון. מה זה תחתון? תחתון זה חיי החולין הגשמיים. זה נקרא תחתון. חיים של חולין. שבחיי החולין של אכילה, שתייה, שינה, טיול, מסע ומתן, במקום הזה התגלה הקדוש ברוך הוא בעצמו, העניין הזה נוגע לעצמותו התברך. למה זה נוגע לו? זה לא נוגע לנו, למה נוגע לו? לא זה השאלה. אבל אנחנו צריכים לדעת שזה נוגע לו בעצם שלו. ולכן משתמשים בלשון תאווה. על תאווה עם קושיות. כי קושייה זה במקום שיש שאלה ויש הסבר. בעולם השכל. נדמה לנו שכל המושגים מתחילים מעולם השכל. אבל המושגים מתחילים ממקום הרבה יותר גבוה מהמקום השכלי. בנפש של האדם הדברים לא מתחילים מהשכל. בכלל לא. יש דברים שיושבים אצל האדם בעצם נפשו, שהוא מחובר עליהם והוא קשור איתם, ואחר כך הוא מנסה להסביר את הדברים בשכל ולמצוא מה עומד. אבל ישנם משיכות פנימיות שהשם ברא את האדם, את כללות האדם וכל איש פרטי בעניינים מסוימים, שזה קשור עם עצם הנפש שלו. כמובן, אדם צריך לדעת על פי תורה מה כן ומה לא. אבל ישנם משיכות מסוימות שקשור עם עצם האדם בעצמו. שאומרים תאווה, הכוונה לומר, זה נוגע לעצמותו התברך. עכשיו, אם התאווה שיהיה דירה בתחתונים, אז צריכים ליצור עולם תחתון. אם זו התאווה, אם זה מה שנוגע, צריך ליצור. איך יוצרים עולם תחתון? שיש צמצום. בלי בריש החשוכה, אי אפשר ליצור עולם תחתון. זאת אומרת, התאווה של דירה בתחתונים מכריחה שיהיה צמצום. כי בלי צמצום אי אפשר ליצור תחתון. שאין צמצום, אז כל העולם הוא עליון. מה ההבדל בין עליון לתחתון? עליון מסתכל כלפי מעלה, עליון מרגיש את מקורו, עליון שואף למקורו, תחתון נמצא איפה שהוא נמצא, ומסתכל כלפי מטה, והוא עם כוח המשיכה כלפי מטה. זה ההבדל בין עליון לתחתון. כל דבר גשמי נמשך כלפי מטה. הוא עומד, הוא לא מסתכל כלפי מעלה. השולחן הזה לא מסתכל כלפי מעלה. הוא נמצא. הוא נמצא איפה שהוא. רגליו על הקרקע, כוח המושך, מושך את הכל כלפי מטה. עליון זה שיש לו משיכה. מלאכים הם עליונים, כי הם כל הזמן נמצאים בתשוקה וחיבור לקדוש ברוך הוא. הנשמה האלוקית, איך שהיא בתארתה, בלי הנפש הטבעית, בלי הגוף, נר השם נשמת אדם. כשהנשמה נמצאת בתוך הגוף, לא מרגישים את העליונות שבה. היא נכנסת לתוך הגוף, היא נעשית נברא, שנברא מרגיש את עצמו. התאווה של הקדוש ברוך הוא שתחתון, שכל המציאות של תחתון שהוא מושך כלפי מטה, שהוא ירצה להתחבר למעלה וירגיש עם זה נוח. זאת אומרת, לעשות מסגרת של הפוך על הפוך. לברוא עולם על ידי צמצום שהתחתון לא מכיר בעליון, לא יודע שיש עליון, בוודאי שלא מרגיש שיש עליון, ושאנחנו נגרום לשעבד אותו, לשכנע אותו, לחבר אותו באהבה וברצון ובשמחה ובעונג, שהוא ירצה להיות עם הפנים כלפי מעלה. בעצם זה יקרה רק בזמן הגאולה. שדירה בתחתונים יושלם, שהתחתון כתחתון ירצה להתחבר לעליון, אנחנו אבל היום צריכים להתחיל להכווין אותו. להכווין את התחתון שיתחיל להסתכל לכיוון מעלה. להכיר שיש עניין של למעלה. עד שיהיה חיבור אמיתי ופנימי. שזה יקרה בזמן הגאולה יחד עם משיח, שסוף כל סוף דומם צומח חי מדבר של העולם,
יהיה עם הפנים כלפי מעלה, לא רק עם הפנים אלא בכל המהות שלהם. זה היה התאווה. התאווה הזאת היא מסבירה למה היה צמצום. אז בעצם אנחנו לא עונים למה יש תאווה, אנחנו עונים למה בריש החשוך ועדר נאורה, מכיוון שיש תאווה של דירה בתחתונים, שהתאווה נוגעת לעצמותו, לכן היה צמצום ונברא תחתון. צריך להבין, איך ייתכן לומר תחתונים נגדו יתברך? הרי מקרא מלא דיבר הכתוב עלו את השמיים ואת הארץ אני מלא, שהוא יתברך מלא את השמיים ואת הארץ בהשוואה, כמבואר בתניה, שלא שייך לפניו יתברך בחינת מעלה ומטה, כי הוא יתברך ממלא כל עלמין בשווה. שואל הרבה, מה הכוונה שיש תחתון? מה, שייך לפניו תחתון? הרי הוא מצד עצמו, אין לו, בו, אין לו עליון ולא תחתון. הכל שווה. אתה אומר, נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מה שייך לומר בכלל עניין של תחתון? הרי לגביו אין לו עליון ותחתון. על מי אתה אומר שיש עליון ותחתון? מישהו מוגבל, אתה אומר שלגביו יש ראש אמצע תוך, סוף. אבל מי שלגביו הכל שווה, מה שייך להגיד שיש בכלל עליון ותחתון? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, וגם צריך להבין, מהו העניין שנתווה לו יתברך דירה בתחתונים? הרי כתיב עם עסק שמיים, שם אתה, והציע שאול אינקה. ומזה שהציע שאול אינקה בא בהמשך, להימסק שמיים, שם אתה, משמע שיש השתוות ביניהם, כמו ההשתוות שבפסוק, עלו את השמיים והארץ אני מלא, שמיים והארץ בהשוואה, עין שנמצא בשאול, כמו שנמצא בשמיים. וכיוון שגם בשאול שום מדרגה יותר תחתונה אינך, מהו העניין שנתווה לו יתברך דירה בתחתונים? שאלה השנייה אומרת כך, נו, אתה אומר לא שייך לגביו עליון ותחתון, צריך להבין מה הכוונה. מישהו אין סוף, אין עליון ותחתון. עליון ותחתון זה רק מישהו מוגבל, אז יש למעלה ויש למטה. מישהו בבחינת עיגול כביכול, אין עליון ותחתון. שאלה שנייה, גם אם תאמר שיש תחתון, תסביר את הדברים שיש תחתון, אתה אומר שהוא התאווה להיות בתחתונים, ולפני התאווה הוא לא נמצא כאן? הרי הפסוק אומר, אם עסק שמיים שעמת, והציע שאול הנקה. כלומר שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בשאול, הוא נמצא גם כאן. אז גם אם תאמר שיש מושג של תחתונים לגביו יתברך, הרי הוא נמצא כאן. אז מה התאווה של דירה בתחתונים? מה התשובה לשאלה, לפני שנראה בפנים? התשובה לשאלה הראשונה, שאין החנמי, נכון? שאומרים שהקדוש ברוך הוא נתאווה לדירה בתחתונים, זה לא תחתונים אצלו, מה שאצלנו נקרא תחתונים. אצלו אין הבדל בין עליון ותחתון, אין כזה הבדל. הוא נמצא בעליוני ובתחתונים בשווה, כי לכתחילה אין אצלו מושג של עליון ותחתון, אין כזה מושג. שיש מספר מוגבל, אז המיליון יותר קרוב לאותו מספר מוגבל, והחצי מיליון פחות, אבל שיש בלי גבול אין הבדל. אז שאומרים נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, הוא נתאווה להיות בדירה מה שאתה קורא לזה תחתון. שאלה השנייה, והציע שאול הנקה, הוא עצמו נמצא כאן, נכון שהוא נמצא, אבל התאווה הייתה שהוא יימצא בכזה אופן שאתה תרגיש את זה ותוכל לחיות עם זה. יש הבדל בנמצא, מתגלה או נרגש. יש דברים שהם נמצאים. המון כוחות ואנרגיה נמצאים בעולם, אז זה לא בהתגלות, אנחנו לא מרגישים אותם. הימצאות של דבר זה לא הפירוש שאני חי עם הדבר. דירה בתחתונים הכוונה לומר שאני דר במקום, אני לא רק נמצא בבית, אני מתגלה בבית. הרי בבית נמצאים עוד דברים, הם לא מתגלים בתוך הבית. כשאומרים שאדם גר בביתו, מה מתכוונים לומר? שאדם מתגלה בביתו משהו, לא מתגלה לא במקום העבודה שלו ולא ברשות הרבים. בבית שלו הוא מרשה לעצמו להיות באופן הכי גלוי והכי נעים, כלומר שם הוא מרגיש הכי בבית, הכי אימיש. כשאומרים שנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, התאווה היא לא להימצות כאן. אם הוא לא היה נמצא כאן, הרי לא היה מציאות של תחתונים. הוא נמצא בעולם בתכלית השלימות,
בכל המציאות, למעלה, למטה, בדלת רוחות, הוא נמצא והוא מהווה ומחיה את הכל. אבל התאווה הייתה להימצות בכזה מקום, כמו שאדם נמצא בבית, שהנמצאים בדירה מרגישים את הנוכחות שלו באופן מוחלט, ונעים לו לא רק להימצות בדירה, אלא להתגלות בדירה, להתגלות ולהרגיש שם בבית. זה כבר תאווה שונה. יש יעלום שנמצא במקום והוא סגור, אז הוא נמצא, הוא לא מתגלה, לא עלינו, לצד השני עיוור שעומד ליד יעלום, אז היעלום נמצא לידו והוא לא רואה. התאווה היא שהיעלום יהיה פתוח ונבין מה זה היעלום, ושהאור של היעלום יהיה בתוך המקום ויעיר בתוך המקום ויהנו מתוך האור, ושלנו יהיה עיניים לראות את זה, להרגיש ולחוש את הטוב טעם של העניין. אז ההימצאות של הקדוש ברוך הוא נמצא. כל העבודה של תורה ומצוות זה לא להביא את הקדוש ברוך הוא לעולם, זה להחדיר אותו באופן כזה שהגילוי שלו יהיה בגדרי התחתונים, שאני יאמר, אני התחתון יאמר שאני מרגיש את ההימצאות שלו, ואני מרגיש את זה בכזה אופן שנעים לי להיות איתו, והנעימות תהיה דו צדדית. לא יהיה נעים להיות איתי ולא רק להימצות בתוכי, ולי יהיה נעים שהוא חודר בתוכי, ואני ארגיש את הנוכחות האלוקית לא כדבר שהוא מעליי או מנחית עליי משהו, אלא שאני מרגיש שזה הדבר הטוב ביותר. על זה צריכים עבודה. צריכים עבודה פה שיהיה חיבור פנימי. הרי אפשר להמציא שני דברים טכניים שנמצאים במקום אחד. זה נמצא במקום אחד. אבל השאלה אם הוא נמצא או נרגש באותו מקום. זה משני הכיוונים. האם העליון מרגיש טוב בתחתונים? מרגיש טוב להתגלות בתוכם כביכול? הוא מרגיש, זה נעים, יש פה ריפוד טוב. יש פה משהו נעים ונוח להיות כאן בתוך זה. והאם התחתון מרגיש שההימצאות של העליון לא מאיימת עליו, אלא עד הרבה, זה הדבר הכי טוב לו והכי נעים. קיום מצוות בכלל, קיום מצוות באהבה ויראה, קיום מצוות בשמחה, קיום מצוות בפנימיות, זה החיבור של להביא את העליון לתחתון באופן שהעליון ירגיש בבית והתחתון ירגיש בבית. זאת אומרת, לחבר שני דברים באותו מקום, שיהיו ביחד אפילו צמוד, אבל עומדים לא פנים בפנים, אחור באחור. זאת אומרת, אתה עומד צמוד, אפילו עומד פנים מול פנים, אבל אני עומד מולו כי אני העמידו אותי בכוח. כביכול לפעמים האדם מקיים מצווה, והקדוש ברוך הוא אומר, קיימת את המצווה, גרמת לי שאני אהיה פה יותר, שההימצאות שלי תהיה יותר, הנוכחות שלי יותר, אבל האם היא חדרה יותר בגדרים שלך? האם היא חדרה? לא אם היא נמצאת, האם היא חדרה? ובעצם השלב הזה זה שלב שקשור עם הגאולה, שההימצאות האלוקית תחדור במציאות העולם באופן שיהיה חיבור, חיבור פנימי. חיבור פנימי, לא חיבור טכני. אחד הבשורות, הבשורה של תורת החסידות ועבודת השם על פי החסידות, זה לא רק להביא את הקדוש ברוך הוא יותר קרוב לעולם, אלא להחדיר אותו בעולם באופן שהעולם והנברא ירגיש נעים ונוח בהימצאות האלוקית באופן גלוי. זה תורש עבודה פנימית, זה כבר לא מספיק עצם קיום המצווה. וכאן אנחנו נכנסים לסוגיה של מעשה או רגש, מה עדיף. המעשה מקרב יותר, מקרב יותר, מביא את הנוכחות האלוקית יותר ויותר ויותר בתוך העולם. אבל הרגש הפנימי וההכנה הפנימית של האדם, שאדם מכין את עצמו לעניין, שהוא מזכך את עצמו קצת, שהוא מכשיר את הקרקע, אז פה הקדוש ברוך הוא נכנס בפנימיות, זה החלק הפנימי. אז למה צריכים להשקיע בתיקון המידות, או בעבודת הלב, או בתפילה, או בכלל שאדם צריך קצת יותר, מה כל החלק הזה? הרי ספר התניא וכל החסידות, זה לא מה לעשות, זה איך לעשות. מה לעשות יש שולחן ערוך. שולחן ערוך כתוב הכל מה צריך לעשות. אבל איך לעשות, זה כבר, איך זה... לשים על השולחן שולחן מלא בכל טוב, לדעת איך לערוך את השולחן שהוא יזמין לשבת ליד השולחן ושאנשים לא ירצו לקום מהשולחן כי אנשים מרגישים נעים, אז מה לשים? צריך לשים אוכל, יש להזמין באופן כזה שזה יהיה, שהנוכחות תהיה נוכחות כזאת נעימה, שזה מושך את האדם להיות. זה איך לקיים את המצוות.
ואיך לקיים את המצוות זה לא איך, לא כללי המצווה, זה גם מה לעשות. איך לקיים מבחינה טכנית זה גם השולחן ערוך. תפילין צריכות להיות מרובעות, וצריכות להיות באמצע, וכו' וכו'. זה איך מבחינת מעשה המצווה. אבל איך לגרום שהאור של התפילין יהיה בתוכי, וזה יהיה חלק ממני, שתורה ומצוות לא יהיה דבר נוסף עליי, שזה יהיה החיים שלי, וזה יהיה החיים שלי לא בקבלת עול, שזה יהיה החיים שלי בשמחה ובטוב לבב, שזה יהיה אני. זה לא אני ותורה ומצוות. אני ותורה ומצוות זה המהות שלי וזה החיים שלי. זה לא יכול להתנתק מזה כי זה אני. זה חלק מהתענוג שלי, מהשמחה שלי, מהחיי היומיום שלי. זה תורת חיים, כמו שהרב כל הזמן אומר, התורה היא תורת חיים. אז זה נפח להיות חלק מהחיים שלי, ואני מרגיש את התענוג שבזה, אני מתחבר עם זה, זה תורת החסידות. זה החסידות, זה השיחות של הרבי והמאמרים. שרוצים לתת לנו כלים איך שהדברים ייכנסו בתוכנו. יש איזה מקום בתורה אור שאדמו"ר הזקן כותב, מה זה פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון? אומר, הם מלאים מצוות. אבל מכיוון שהמצוות לא נעשים עם ההכנה הנכונה, אז הם מלאים, הם מלאים. אבל העניין לא נמשך וחודר באופן פנימי. כשאומרים את זה לא מתכוונים פושעי ישראל בקצה העולם. אבל אני אומר שכל אחד מאיתנו ברגעים מסוימים, שאתה מקיים את המצווה והמעשה הוא העיקר, חס ושלום, שאדם לא יגיד, תשמע, אני לא אוחז בלהחדיר את זה לתוכי באהבה ובשמחה, אז חס ושלום אני אמנע מלקיים מצווה. חס ושלום, המעשה הוא העיקר. דבר ראשון, תמשיך, תמשיך. האם ההמשכה הזאת תהיה באופן שזה חודר וזה מתגלה באופן פנימי והחיבור הוא פנימי? נו, על זה, זה כל הזמן צריכים לעבוד על זה יום יום, ובעצם בימות המשיח אנחנו נהפוך שקיום המצוות יהפכו להיות חלק מתוכנו באהבה ובשמחה. ובעצם כל ההתגלות של החסידות זה להכשיר את העולם לגילוי של דירה בתחתונים, לא מצד העליון ולא רק מצד שהתחתון מוכרח להמשיך את העליון, אלא מצד הרצון הטוב והפנימי. אז כאן יש תשובה לשאלה מה זה אני תווה. אני תווה, הקדוש ברוך אומר, תישארו תחתונים ואתם תזמינו אותי להיות איתכם באופן שאנחנו נהיה בחיבור, שאין חיבור יותר מזה, והבשורה שבסוף אנחנו נתחבר יותר מה שאני מחובר עם עולמות עליונים. וואו, עולמות עליונים, הרי זה המקום לכאורה האידיאלי שרוצים את התגלות השם, ושם הם לא רוצים רק את המצאותו, שם הם בפירוש רוצים את הנוכחות שלו ומרגישים את הנוכחות שלו. בסוף יתגלה שדווקא אתם במקום של הצמצום והחושך, אתם הכלים הכי טובים לגלות אותי שאני אוכל להתגלות כאן. זה ממש תוכנית הפוך על הפוך. זאת אומרת, שהעולם הזה הגשמי יתגלה שזה מקום היעד, לא להימצאות שלי, לנוכחות שלי הנעימה דווקא בתוך העולם הזה. ובסוף יתברר שרק פה אני יכול להתגלות ולהיות נוכח באופן המוחלט והנעים ביותר. זה נתאווה הקדוש ברוך הוא. את התאווה הזאת הקדוש ברוך הוא הכניס בתוך המציאות של העולם. כשאומרים נתאווה הקדוש ברוך הוא, צריכים להבין שהתאווה הזאת נמצאת בתוך ה-DNA של העולם. ואנחנו צריכים רק למשוך את זה שיכנס בפנים. זה תאווה שנמצאת. התאווה הזאת זה לא משהו שהוא נוסף. זה תאווה שהקדוש ברוך הוא התאווה, אז התאווה שלו נמצאת בתוך העולם. וזה יש מהרב נחמד מביטפס, שהוא כותב, למה אנשים כל היום מחפשים תאווה ותענוגים? כי הקדוש ברוך הוא הכניס את התענוג של דירה בתחתונים בתוך העולם. בפנים. אז אנשים כל הזמן מחפשים את זה. הם לא מוצאים את היעד הנכון. אבל מכיוון שהתאווה והתענוג של השם נמצא בתוך המציאות של העולם, אז כל האנשים מחפשים את התענוג. הנשמה זוכרת שזה התענוג של השם, שירדה פה למטה, אמרו לה לא באוזן, אלא היא שמעה את זה כל הזמן. נתאווה הקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים, יש לו תענוג בזה, אז היא כל הזמן שיורדת כאן למטה, היא מחפשת לעשות את אותו תענוג. והגוף גם מחפש את התענוג הזה, אני רק צריך לשלב ביניהם, ויודעתו היום ששניהם מחפשים את אותו דבר, שלא זה ייתקע בלילה וזה ייתקע ביום, שסוף כל סוף למצוא שבעצם שניהם רוצים להגיע למקום אחד. תשובה, אבל לא אחרי מניחת הדעת. תשובה למה? השאלה הזאת, זה היה תשובה למה זה ועצי השול נמצא, היה נמצא, אבל הגילוי עדיין לא היה, אבל זה עדיין לא מניח את הדעת, כי אמרנו שהשם הוא לא מוגבל. אז לפני שהוא נתאבה
אז הוא היה רק נמצא ולא גלוי, כאילו זה עדיין סוג של הגבלה כזאת. הקדוש ברוך הוא, התאווה שלו שאנחנו ניקח חלק בהתגלות שלו בעולם. אז מכיוון שזו התאווה שלו, זה לא הגבלה. התאווה, הכוונה לומר, יש לי רצון לעניין מסוים. יש לי רצון. וזה הרצון שלי. אני לא חסר, אבל התאווה הזאת היא באה לספר למה אני רוצה. מה אני רוצה. זה מה שאני רוצה. אתה לא, אתה גורם לי נחת רוח בשביל שאני רוצה שאתה תהיה במקום הזה. כדי שאתה תתחבר לאותו מקום, אז לי יש תאווה בשבילך. יות והוא רצה להיטיב לברואב, לכן היה תאווה כזו. אתה נכנס לעוד סוגיה בכלל, שזה לא המדובר כאן במאמר, העניין של נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ויש כל מיני סיבות וטעמים שמבארים, הסיבות והטעמים כביכול אומרים שהוא חסר, והסיבות הללו משלימים אותו. והתאווה מספרת שהוא לגמרי לא חסר. התאווה אומרת, זה לא מגיע ממקום. זה לא תאווה שאם לא תעשה, לא יתמלא התאווה שלי. זה תאווה שחייבת להתבצע כי היא חלק ממני. חלק ממני. זה לא שחסר לי משהו. זה התוכנית שאני רוצה. זה התוכנית שאני רוצה, והתוכנית הזאת חייבת להתבצע על ידכם, ואין בחירה חופשית על זה. יש בחירה חופשית ממתי ואיך יעשו את זה. אבל אין בחירה חופשית האם זה יתבצע. אין האם. זה חלק מהתוכנית האלוקית שחייבת להתבצע. כל פנים, מתווה, אנחנו נדבר זה עוד נושא, סוגיה, זה לא הסוגיה כאן. פה היה סוגיה להבין מה הפירוש נתווה. הרב, איך עוד לא צודק אמר מה שאמר נתווה, נהיה בזה, נהרס קצת לא יודע מה זה. הגעת קצת מאוחר, דיברנו על זה קודם. עם היות, בואו, אני חושב שנמשיך עוד טיפה בפנים רק רגע, נמשיך, מקום מקום, אז כל העניין הוא, החיין הוא שהקדוש ברוך הוא תשמעים את הארץ אני מלא. יש חילוק אם נמצא בגילוי או באלם ואסתר. היינו שאם היות שגם בשאול עיניך, מכל מקום זה בתכלית האלם ואסתר. כאן הרב מביא עניין עמוק מאוד שנוגע לעבודת השם. מה ההכרח שהקדוש ברוך הוא נמצא בשאול אבל הוא לא בגלוי? שאול זה... קליפס, לא. לא, לא, לא. שאול זה המקום שנקרא בשם ההפך מגן עדן. זה נקרא בשם שאול. ההפך מגן עדן זה המקום הכי תחתון? כן. כל אחד יודעים מה, כולם יודעים מה הכוונה. הם קורא לזה בשם שאול. וההכרח על זה, מכיוון שבשאול ישנו עניין הדין ומשפט לנשמות וגופים הנידונים שם, על כוח צריך לומר שאין שם העניין דאור פני מלך. שהרי באור פני מלך חיים, כמו שאפילו במלך בשר ודם, שכאשר פוגע בו מי שנתחייב מיטה מוחלין, לא. והיינו מי שמצד אור פני המלך אין מקום לעניין של דין ומשפט. מה זה בגוף עם הנדעינים שם? רק רגע, רק רגע. והטעם שבשאול ישנו עניין הדין ומשפט, לפי שאין שם העניין דאור פני מלך. שזהו מפני עוצם האלם ואסתר, עד שאינו נראה ונגלה כלל. הרב אמר שמה התאווה? שגם בשאול שהוא נמצא, שהוא יהיה בגלוי. מאיפה אני יודע שהשאול זה המקום הנמוך ביותר? אז הראיה שהשאול זה המקום הנמוך ביותר, ששם מאנישים. ומכיוון ששם יש דין ומשפט, לגוף הכוונה לומר לנפש הטבעית, המחיה את הגוף, הדין הרי הוא לנפש הטבעית, הנפש הטבעית שהיא איניה את הגוף, הגוף נמצא באפר. הנפש הטבעית שהניעה, יש הנשמה, יש הנפש הטבעית, המתלבשת בדם האדם להחיות את הגוף, ויש את הגוף בעצמו. ואיפה המקום שמענישים? זה המקום של שאול. אם אתה מעניש, זה הסימן שזה המקום הכי נמוך. למה? המלך הוא כולו טוב. המלך הוא טוב. ממלך לא יכול לצאת עניין בלתי רצוי. אם אתה מעניש וכזה עונש כזה של שאול, זאת אומרת זה עונש שצריכים שם לנקות, זאת אומרת שהמלך לא נמצא שם לגמרי. היה סדר פעם שאם אדם נגזר דינו לעונש, אפילו עונש של מוות, שהיו לוקחים אותו לתלות אותו, חס שלום, והוא פגש את המלך, אז המלך אומר מי זה? אומר, זה האזרח הזה, מה קרה? תקח, תוותר, תוותר. אם הוא פגש אותי בדרך, ככה היה סדר פעם. מה עומק העניין? המלך הוא טוב.
המלך זה מציאות חיובית. לא יכול להיות שמלך יסכים שיהיה עניין של עונש. זאת אומרת כך, במילים פשוטות. רופא מומחה לא יכול להסכים שיהיה ניתוח בלי הרדמה. ברור. ורופא יותר מומחה אומר גם ניתוח לא. נעשה את זה עם לייזר. ורופא יותר מומחה אומר, אפשר לעשות את זה עם דיאטה לגמרי. לא צריך להגיע לניתוח לגמרי. מישהו יותר מומחה והוא יותר טוב, לא יכול לסבול שמנתחים בבשר החי. שמנתחים בבשר החי זה אילוץ של מישהו שהוא מוגבל. מכיוון שבשאול שם אז יש עונש, סימן שזה לא המקום שהקדוש ברוך הוא נמצא בהתגלות. הוא נמצא שם. מי ברא את השאול? מי ברא את הגן עדן והפכו? הקדוש ברוך הוא ברא את זה. אבל הוא לא נמצא שם בהתגלות. והראיה, מכיוון שיש שם כאילו עונשים, הסימן שהוא לא נמצא שם בהתגלות. לפני שממשיכים הלאה, צריך פה התוועדות שלמה. מה זה גופים שאול? גופים הנידונים, רק רגע. גופים הנידונים זה הנפש הטיביס המסלבשת בגוף, שזהו הגוף. הגוף הוא אופור, שום דבר. הגוף, הכוונה לומר, הנפש הטבעית שנמצאת בתוך הגוף היא המניעה את הגוף, וזה מהות הגוף. כי מהות הגוף סתם זה בוסר המונח בגדרה, בשר שמונח בסיר, אותו דבר. הגוף זה הנפש הטבעית, נפש הבשר המתלבש ובדם האדם. הנפש של הכיס הולכת לשם. נפש של הכיס לא מגיע לך, נפש של הכיס מחכה עד שהנפש הטבעית תסתדר כדי שהיא תוכל איתה ביחד להמשיך הלאה את השליחות. אז היא מחכה כדי שהנפש הטבעית גם תהיה נקייה להיכנס לאותו מקום. אם צריך להגיע לעניין של עונש, סימן שחסר באור פני מלך חיים. זאת אומרת, מורה טוב, מחנך טוב, אדם שצריך להגיע לאנישה, אור פני מלך חיים לא נמצא שם. עומק העניין. עומק העניין הוא שאם המלך נמצא, לא היו צריכים להגיע לעונש. זאת אומרת, אם המלך היה בכל התהליך, והמלך הרואה אור פני מלך חיים, המלך הוא טוב, אז לא היה אב ואמיני שיצטרכו להניש מישהו. זאת אומרת, הייתי חייב להניש אותו. היית חייב להניש אותו, כי לפני זה לא היית באור פני מלך חיים. זה שהיית צריך להגיע לאמצעי הרתעה, זה מכיוון שלפני זה לא היה אור פני מלך חיים. אבל תשאל, ויש כאלו שצריך להניש אותם, השם ברא את העולם היום שיש גם נחשים, שהם לא יכולים להכיר שיש אור פני מלך חיים בכלל. אז אלו שנבראו בכזה אופן שלא יכולים להכיר שבאור פני מלך חיים, אז אין מה לעשות. מה זאת אומרת לא יכולים ושאר הבאים מסכני יכולים? אני מדבר נחש, הנמשל של נחש, שיש כאילו סייני ישראל שלא יכולים להכיר בכלל שיש אור פני מלך חיים, אז מכיוון שהם נבראו באופן כזה שכרגע הם לא יכולים להכיר באור פני מלך חיים, אז אין היצע, היצע היחידה זה עונש. אבל זה גוף אומר שמעולם הם לא ראו את אור פני המלך. היה להם, מה זה אור פני המלך? היה להם אמונה בשם, לא היו עושים דברים כאלו. זה שהם עושים דברים כאן שיש להם חוסר אמונה משווה, הם לא מבינים מה זה הקדוש ברוך הוא בכלל, וכולו וכולו. אז לכן הם מגיעים לכזה מצב. אבל בוא נדבר על זה יותר קרוב אלינו, שמדובר בחינוך, או בתוך קהילה, או בתוך איזה מקום. אם צריך להגיע למציאות של עונש, הכל טוב ויפה. אין פה את אור פני מלך חיים. באור פני מלך חיים אין פה. אז נכון, אתה מחפש דרך קצרה להניש. אבל למה היה חסר באור פני מלך? אם היה יותר התגלות של אור פני המלך, אם היה יותר טוב שהיה אור של המלך, מי היה רוצה לעשות את החטא? חטא רוצים לעשות שצריכים להגיע לעונש, כי לא היה ניכר המלך, לא היה ניכר הטוב של המלך. סגנון פשוט. דרכיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום. אז אם יהודי לא מתחבר, סימן שהמלך שהוא נעים והוא שלום לא התגלה בתורה. כלומר, הממוצע המחבר שהיה צריך להביא את המלך, את התורה, לאותו יהודי, לא הביא את זה באופן הנכון. כי אם הוא היה מביא את זה באופן הנכון, שזה דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, אז היה מתחבק עם המלך, ולא היה עוזב את המלך. במילא לא היה צריך להגיע לכל העניין של האנשים שכתובים בתורה, והיו לומדים את כל האנשים בתורה, כמו שאלתר רבי הסביר בחוקותיי, וכמו שהדמור האמצעי אמר, שמתי שאבא קורא לא שומעים כללות, זה ברכות סמויות יותר גבוהות. מי מרגיש שהברכות הן הפך הברכות? מי שלא מכיר את אור פני המלך. אז התורה אומרת, תשמע, יכול להיות מצב, ואם לא תשמעו, שלא תשמע שהמלך מדבר לצערנו, אלא תיקח את הדברים בצמצום, ולא תקלוט שהוא מדבר, ולא תקלוט שהכל בא ממקום טוב ונעים,
ואז שאתה לא תשמע, אז אתה אילצת את, ה, את, ה, את המערכת להתנהג בדרכים כאלו שיכוונו אותך למקום באמצעות כל מיני עונשים. אז המערכת, לא, אתה לא הכרת במלך כי לא שמת לב לדברים, נכון, ואז המערכת מנווטת אותך לקו האמצעי בעקבות כל מיני מקלות שמזיזים את האדם לקו האמצע, אבל לא ככה צריך להיות. צריך להיות שתכיר את האור פני מלך חיים, שתכיר את האור פני מלך חיים, תראה את הטוב טעם של אלוקות, במילא תבין שכל פסק דין וכל הלכה בשולחן ערוך זה עוד חיבוק עם המלך. ברגע שזה יהיה ניכר אצלך ותבין את זה ותחיה ככה, אתה לא תגיע. זאת אומרת, אם אתה מגיע לעונש, סימן שחסר לפני מלך, אל תגיד, אבל פלוני ככה, תצביע לכיוונך. לא מספיק השקעת להביא את אור פני המלך, כמו שהרב הרייץ אמר, מלמד טוב, אז הרצועה נמצאת רק במגירה, או נמצאת על הקיר, זה רק לקישוט, זה במוזיאון, זה נמצא אצלו במוזיאון בכיתה. שהיצר הרע שנכנס את הכיתה ידע שיש פה רצועה. הילדים יודעים שהמלמד מחלק פרסים וכו' וכו'. תשאל, זה אפשרי 100%? לשם צריך לחתור. שם צריך לחתור. אז יכול להיות שיהיה מקרה יוצא מן הכלל פה ושם שצריכים להגיע לזה. אבל צריך לדעת דבר אחד. שאם הגענו לכזה מצב, המלך לא היה פה בתמונה. כי אם המלך היה בתמונה מתחילת התהליך, לא היינו מגיעים לזה. כי המלך הוא בוער פני מלך חיים. שאלו פעם את הרבה, נוגע להבדל בין חסידות למוסר. אז הרבה רייץ דיבר, והרבה דיבר, מה ההבדל בין זה לזה? הרי המוסר זה דבר חשוב מאוד, שמה בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך, ויש בתניה גם מוסר. אז אדמור הזקן אמר, שההבדל בין מוסר לחסידות, שהמוסר תופס את הגנב ושם אותו בבית הסוהר. והחסידות תופסת את הגנב ואומרת לו, כמה הרווחת בגניבה? כך וכך. אנחנו ללמד אותך להתפרנס בכבוד, פחות שעות, פחות סיכונים, ומשכורת פי שלוש. אז למה אתה הולכת להסתכן בלילה? אתה רוצה הרי להרוויח, כמה הרווחת הלילה? יש דרכים לעבוד בצורה אחרת, שתרוויח בכבוד, תלך עם הניבה, לא עם כובע גרב. ותקבל פי כמה וכמה. בנמשל, שהחסידות מלמדת את אותם את הטוב טעם של האור פני מלך חיים. אז הרב אמר שההבדל בין חסידות למוסר, אחד ההבדלים, שחסידות ילמדו גם לעתיד לבוא, אבל מוסר לא ילמדו. ולמה? כי מוסר צריכים ללמוד כל זמן שאור פני מלך חיים לא נמצא בהתגלות. אז יש מקרים שאתה חייב להגיד, המלך לא נמצא בהתגלות, לפחות נגלה אמצעי הרתעה. אבל בזמן הגאולה שיהיה באור פני מלך חיים, אז מה תזכיר לבן אדם? שפעם היה ג'וקים? הוא אומר, כבר אין ג'וקים. אולי נאמר, לא יודע מה אתה מדבר איתו. אומר, פעם היה חיידקים, זה נעלם, כבר אין חיידקים. פעם היו צריכים ספרי מול זה, כבר אין חיידקים, אין חיידקים, אין מה לדבר על הדברים האלו. זאת אומרת, פג תוקף, בדיוק, פג תוקף של הקליפה, מי לא שייך להגיע לזה. אז השאויל זה המקום הכי נמוך מהשם. יש פה נקודה מאוד עמוקה. רב אומר, ניסב הקדוש ברוך הוא דירו בתחתונים, מה זה תחתון שהמלך לא נמצא? כל אחד מאיתנו, ודאי שיש מקומות אולי יותר נמוכים, היינו אומרים, מה זה, זה כנראה, זה מקום שגימה קליפות עצמאות. רב אומר, דוד המלך אומר, והציע שאול ינקו, זה המקום הכי נמוך. גם שם הוא נמצא. הוא נמצא, הוא לא מתגלה. אבל שאול זה המקום הכי רחוק ממנו. כי לא מרגישים שהוא נמצא, ולא רק שלא מרגישים, לשם עוד מענישים, עושים דבר הפוך מהמלך. כמובן, גם מגיעים קליפת התמיות, נראה בהמשך המאמר, זה גם סוג של כזה דבר. אבל זה נוגע לכל אחד מאיתנו בעבודה האישית שלו. לכל אחד מאיתנו מרגיש מתי הוא צריך להשתמש באמצעי הרתעה, ובדרך כלל אנחנו מיד מפנים את האצבע מאשימה למי שעומד מולי, שהייתי חייב להתנהג באופן כזה. אבל מערכת טובה עובדת, שלכתחילה לא צריכים להגיע למושג הזה לגמרי. כי אם הגעת לשם, כבר השפלת את עצמך מאור פני המלך. כבר השפלת את עצמך מאור פני המלך שהיית חייב להגיע את זה. ואת אומר, אבל הייתי מוכרח. בסדר. הבנתי שהגעת לכזה מקום שכבר היה איזה תהליך שהמלך כבר לא היה מורגש כבר כמה זמן, וברגע האחרון שהוא קפץ מהגג, היית לתת לו מכה ולהחזיר אותו בחזרה. בסדר. זה היה פה איזה תהליך. אבל אם היית חושב על התהליך מלכתחילה, אז לא היינו צריכים להגיע למקום הזה. והתאווה של הקדוש ברוך הוא, שגם בשאול הזה יהיה גילוי אלוקות גם באותו מקום. זהו, שנתווה הקדוש ברוך להיות נראה בתחתונים, אני שגם בתחתונים יהיה נראה ונגלה.
שזה, וזהו החילוק בין הדירה שבה דר בא לבית שאינו דר בו, שיש אדם אחד שיש לו כמה וכמה בתים, ושרק בית אחד הוא דירתו שדר בה, ושאר הבתים בשביל להסתכר מהם על די שמזכירם לאחרים. היינו שאף שכל הבתים הם שלו, מקום הכל לא נחשב דירה, אלא רק הבית שדר שם בתמידיות, ובו הוא נראה ונגלה בכל עצמותו. משל מאוד מעניין, יש לקדוש ברוך הוא את כל העולמות, יש אדם בעל נכסים רבים, בטאבו רשום עליו המון נכסים, והכל אך ורק בבעלותו, אבל יש דירה אחת שהוא גר בה. כל סדר השתלשלות וכל העולמות כולם הכל של הקדוש ברוך הוא, ורק הוא מוכר אותם, והכל בבעלותו, אבל יש בית אחד ששם הוא גר. בכל הבתים שיש בית אחד, וגם אם יש לו בית קיץ, בית חורף, יש לו בית אחד שהוא גר כרגע. יש לקדוש ברוך הוא את הכל. הוא אומר, יש לי מקום אחד שאני גר. אל תחפשו אותי בעולמות עליונים, הם רשומים על שמי, ואני מהווה אותם, ואני מחיה אותם, ורק אני הבעל הבית. זה בטאבו רשום על שמי ואני מחיה. איפה אני גר, ואיפה אני רוצה לגור, ואיפה זה המקום היחיד שאני יכול להתגלות, ולהרגיש חיבור במקום נעים, זה רק פה. פה, אבל הדירות האלו לכאורה הרבה יותר קרובים אליך. הפוך על הפוך. הדירה הזאת היא שהיא הכי נמוכה מבחינתכם, והראיה שהיא הכי נמוכה, שבאמצעות הדירה הזאת, השם ישמור, אפשר ליפול גם לשאול, לא על אף אחד. אבל זה באמת תחתון. זה מקום שיכול להביא בן אדם למקום כזה רחוק, שהמלך לא נמצא שם בהתגלות. וכאן התאווה שלי להתגלות, שפה זה יהיה המקום שיקבלו אותי הכי טוב, והאמת שרק פה אני יכול להתגלות. כל רשום על שמי, אבל כל אני רוצה. דוגמתו למעלה, שנתווה הקדוש ברוך להיות לו דירה בתחתונים, שנראה ונגלה גם בעולם היותר תחתון בעניין אסתר אורו. פה הוא כותב גם, אבל עוד מעט הוא יגיד לא גם אלא בעיקר, שזהו העולם הזה הגשמי והחומרי. כמובן מזה שהעולם הזה הכי תחתון, ששם הוא עיקר עניין העונשים. שנייה, יותר משואל או שואל זה עניין אחר לגמרי? לא, שואל זה חלק, שואל זה המקום שבהמשך של העולם הזה. זאת אומרת, המקום, הסיבה להגיע לשואל זה אלו מה זה. אז לכן אלו מה זה הוא יותר נמוך, כי הוא הסיבה שמביאה את השואל. השאול זה המקום שכבר לא רואים אותו, אבל הסיבה שאפשר להגיע לשאול זה מה שקורה בעולם הזה. דף שמצינו שגם, עוד פעם תראו עוד פעם, מה זה תחתון? שמצאנו עונשים. איפה שתורא עונשים, אז זה המקום הכי תחתון. כשראית עונשים, הגעת למקום התחתון ביותר. דף שמצינו שגם בעולמות על יותר עליונים ישנו עניין העונשים, קדיתה בגמרא הרבה הרבה שנכנסו לפרדס, שראו שהפקון למטת ומחיו שיטפול צדנורה, כמו שכתוב שמיים לא זוכו בעינו, ובמלאכיו ישים תעלה, מכל מקום אין זה דומה כלל לעניין העונשים כמו שהוא בעולם הזה הגשמי והחומרי, שבו יש גם עונש דהפך החיים חס ושלום. יש גם עונשים למעלה, אבל עונשים שלמעלה זה עונשים לא כאילו, יהיה עונשים, אבל לא כאילו עונשים. פה זה עונשים שאומרים לבן אדם, אז צריך להניש אותו מיטה. זאת לוקחים ממנו את האפשרות לחזור בתשובה בחיים. זה מיטה. זאת אומרת, כזה עונש יש בעולם הזה. שמה למעלה עונשים זה עונשים של ניתוחים שמכינים אותו לקראת מקום יותר טוב. פה זה עונש שלוקחים ממנו את האפשרות להמשיך. אז העולם, זה המקום הכי נמוך. זאת אומרת, עונשים זה סימן שזה הכי תחתון, שהמלך לא נמצא בהתגלות, ובסוג העונשים, העונש מיטה לא על אף אחד, זה העונש החמור ביותר, וזה נמצא דווקא בעולם הזה. זאת אומרת, אם צריך להניש ככה, המלך, אני לא יכול להימצא בכזה מקום. רגע, אבל אתה קבעת את הכללים. אני קבעתי את הכללים שאם ואם, אבל אם פוגשים אותי זה לא קורה. אם פוגשים, אם נדבר בעברית פשוטה, התפקיד שלנו להפגיש את המלך, לפגוש את המלך ולהפגיש את המלך. שלא יהיה כזה מצב שיצטרכו להגיע לכזה דבר. שנים מאוחרות איתה כבר לא דיבר ככה. המורים מאוחרים יותר. ממים. אותו אלוקים כתב מי בראש יסבור אלוקים עד לעיני כל ישראל. אותו אלוקים כתב את סיפורי התורה. זה אלוקים אחד. עונה לך שם אלוקיך. שזהו מצד, בספר התניא יש כל הפרקים. שזהו מצד גודל ההלם והאסתר שאין נראה ונגלה אורו יתברך. אני חושב שבדיוק הפוך, שהרב אומר תראה איזה טייבי יש לקדוש ברוך הוא, במקום הכי נמוך שם הוא רוצה אותך. זה הרי דוגמה, רוצה להסביר, אתה מפחד מאילו מה זה, דווקא בעולם הכי נמוך שיש שם המקום שמביא לשאול, שם הוא אומר שהוא רוצה להתגלות ושם הוא יכול להתגלות. אז תבין באיזה פוטנציאל אתה נמצא. אתה חשבת שבדירות שכתובים בטאבו אפשר לפגוש אותו, אומר לא, בדירה ששם זה תחתון. ולמה זה תחתון? כי זה יכול להביא חס אפשרות.
מספיק שיש אפשרות שזה מגיע לאנשים. כתוב בתניה שלם העולם ותחתון, שוורט בתניה עמוק, שאפשר לחטוא באלום עזה. זהו, שאפשר לחטוא, זה התחתון. שאפשר, שאפשר להתנתק ממי שהוא נותן את הכל. זהו תחתון. לא צריך לחטוא. עולם הזה תחתון לא כי חוטים. עולם הזה הוא תחתון כי יש אפשרות לחטוא. שאני אומר, עשיתי, אתם יכולים גם לברוח ממני. אל תחטוא. מספיק שנתתי את האפשרות לזה. זה כבר מספיק. זה לא בא להפחיד, להפך, זה בא למליאות. הפוך, בא למליאות, זה להגיד, תשמע, אתה מפחד מלא מה שמח. אתה נמצא בעולם שאומר, מה, אם הייתי קצת בעולם יותר מרומם, והייתי בעולם שהוא פחות תחתון, הייתי יכול. בעולם הכי תחתון, שם הוא רוצה להתגלות, ושם הוא יכול להתגלות. שם הוא בנה את המסגרת, במקום הזה יכול. אז במקום הכי נמוך שם אתה יכול. אבל אתה לא צריך להגיע למקום, אתה לא צריך ליפול למקום הזה. מספיק שיש אפשרות. כמו שמבואר בריחות בשיחות על המרגלים. הם לא היו צריכים לחטוא. האפשרות הזאת זה כבר תחתון. האפשרות להתנתק זה כבר מספיק. דווקא בעולם הזה התחתון שאין תחתון למטה ממנו בעניין אסתר, אוי רוי סבורך, ניסה והקודש ברוך הוא להיות לו דירה. דירה דייקה. לא מה שיהיה רשום על שמו, אלא דירה שבה נראה ונגלה בכל עצמותו. ולגבי גילוי עצמותו באדירה, הרי כל שאר הגילויים גם כמו שהוא בשמיים, עם עסק שמיים אותו, הם מבחין אס אלם ואסתר, על דרך ובדוגמה אס אלם ואסתר דציר שאולי נקו. פה צריכים לדבר בעריכות. לגבי הטייבה של דירו בתחתוין, מה שהוא רוצה להתגלות פה, אז כל מה שרשום על שמו, לגביו זה נחשב אלם ואסתר. בוא תשמע, אל תסתם עם מה שאני רוצה. אל תספר לי שיש כל מיני גילויים שלי בעולמות עליונים. כי כל הגילויים האלו לא ממלאים את התאווה שלי. התאווה שלי מתמלה דווקא פה, במקום הכי נמוך, שיש הציע שאול הנקע. ואם אתה תרצה להגיד לי, אני רוצה לחיות ברובד רוחני, ושם לפגוש אותך, תדע שמבחינתי זה על דרך שאול. אתה עוד פעם בורח ממני. המלך רוצה להתגלות כאן. אז אל תחפש להתגלות בעולמות עליונים. זה מילים חריפות. הוא אומר, כל הגילויים בעולמות עליונים, זה על דרך העניין של הציע שלנו. אם אדם אומר, תשמע, אני רוצה לחיות חיים רוחניים. פשוט זה. השם אומר שבעולם הזה הגשמי שם, פה הוא מתגלה. הוא רוצה לראות שאתה באכילה ושתייה. שם הוא רוצה לראות את עבודת השם. בברכה, בכוונה, בהכנסת האורחים, בנימוס, בדרך ארץ. שם הוא רוצה, בעסקים. שם הוא רוצה שתהיה. זאת אומרת, אז אני מחפש מקום אחר. מה אתה מחפש? מסק שומעים שום אותו, אבל התאווה שלי זה דווקא במקום הזה. ולגבי זה, כל הגילויים האחרים נחשב כביכול, זה כמו שהרב מסביר בביום השתי עשר יום, שגם אם בוחרים בכל מיני דרגות של למעלה, בדקות דדקות זה הטעות. הפיקח אומר, ענה נסיב מלכה, אני רוצה את המלך. ואיפה המלך אומר שהוא מתגלה? כאן! כאן הוא מתגלה, כאן הוא מתגלה. לכן הוא ברא, פה זה, תייג מצוות זה עצמותו, וזה דווקא בעולם הזה. אז אל תחפש את הרובד הרוחני, ודאי את הרובד הרוחני, תקיים מצווה בחיות, אהבה ואירה. אבל אל תחשוב שאם פחות תהיה קשור עם העולם הזה הגשמי, מה שצריך, חילה ושתייה וכולי, אז פה תתפוס אותי יותר. תיקח את זה, זה העולם שהעולם לעתיד לבוא. עולם כי מנהגו נוהג, אבל עולם שקשור עם עצמוס אינסוף. עולם שהוא לא אלם ואסתר. עולם שהתחתון והעליון מתחברים באהבה ובשמחה. נקודת העניין כמבואר בתניה, שכך עלה ברצונו התברך, להיות נחת רוח לפניו התברך, כד התקף וסתרי אחרי, מתהפך אשור חולי נאורה, שיעיר אור הוואי אינסוף ברוך ובמויקום החוישך. כפי שיהיה בגילוי במייס המשיח, לא רק שהוא יימצא, הוא יהיה בגלוי. וכבר הוא יולי לא ממעין זה בשעת מתן תורה, כדכתיב, תורס או לא דס, כי הווי יולי כמילד מלבד יורס, וממש בירי חושיס. זהו גם מה שנאמר בהמשך הזה, ויודאי תו היום די, כווי ערב היו ויקר, ברי שחשך ואדרנוער, פירוש חדש ברי שחשך ואדרנוער. כדי שיתמלא התאי וצריך חשויכה, ראשך השויך ועד, מה זה נוירה? נוירה זה השלום הסקבונה. שאור השם יאיר בהתגלות בעולם. כדי שאור השם יאיר, זה חייב שיהיה בראשך השוך. אם אין בראשך השוך, אבל לא יברא עולם שהוא תחתון, איך בסוף העולם יהיה מואר בהתגלות שלו בתחתונים? הרי התאווה שיהיה דירה בתחתונים, שהמלך יהיה בגלוי בתחתונים. אז התאווה הוא שהנאורה יהיה בתוך החשוך. זה התאווה. אז היות והתאווה שהנאורה יאיר במוקם החשוך, אתה חייב קודם לבנות מסגרת של חשוכה.
מה זה מסגרת של חשוכה? זה תחתון שלא מכיר בעליון, שנברא לידי הצמצום. מה זה חשוכה? אפשרות לטעות ולהתבלבל עד שלא פוגשים את המלך. היום ונורא. עד שיש בתורה, התורה מזכירה עונשים, שאומרים, זה עולם שהשם ישמור לו על אף יהודי, שאפשר להגיע למקום שלא רואים את המלך בהתגלות לגמרי. יש אפשרות לזה. אפשרות, הכל זה עניינים רוחניים. התורה מדברת על התורה, מדברת על האמורים בפרשה. נאמר בפרשה, יכול להיות דבר כזה. ובמקום הזה של חשוכה שיהיה נאור. זה על ידי תורה ומצוות, ותורה ומצוות באופן שמגלים שכל עניין שנברא על ידי הצמצום, וכל עניין שנברא על ידי ההגבלה, בעצם זה בכל לבובכו, זה לגלות שהיום ולילה מציאות אחת, זה ויודעת תואם ושווה יסוד לבובכו, כי השם מלכים. עד כאן היה החלק הפשוט של המאמר. בשיעור הבא נדבר יותר עמוק.